נו, קמת סוף סוף, יא בטלן. אמא שלך בטלן. מתי באת? לפני הרבה זמן? שעה אני מחכה לך פה, התייבשו לי הביצים. חגית, מסנג'ר אותי לתקן את הטלוויזיה המאפנה שלך. סתום, סתום. יובל, תכיר זאת נקומס. היי. היי. איתו... גוף עמק הטלוויזיה הזו. מתיו. יובל, בוא תשב פה, זה המקום שלי. אוקיי. יש סדר בבית הזה, מה אתה חושב? לא חשבתי. לא משנה לך בשביל לחשוב. לא משלם לי. So, how did you break your leg? רואים טוב עכשיו, לא? Peggy, would you be a darling and put the kettle on? Sure. מה? מה אמרה לחתול? קטל! קטל זה קומקום, יא תצלב. זאת שלי, וזאת של יובל. יובלי, תשתה את הקפה, זה מתקרב. מה, נצא עוד מעט? סבבה, אחי. יובלי, לא תן לי מחר קפה? יש לזה טעם מוזר. מוזר? מוזר? איזה שום טעם מוזר. מה, לאן יצא? בא לך לקפוץ אולי לה... חכה, אני אכין לך משהו אחר. לא, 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 זה בסדר, אני אוסיף לעצמי עוד קצת סוכר. ולהתנהג כמו איזה חתיכת בן זונה. זה הבית שלי, אתה מבין את זה?